שלום, הגעתם לפעולת הישרדות? בואו איתו! שלום, אני בהישרדות וזה סבבה לפנים. איך אתה מרגיש בתור הנציג הראשון לפתיחת החבלים במשחק העכביש? אני מרגיש שאני אצליח לעשות את זה, שאני אפתח את זה מהר וננצח. תודה רבה. איך אתה מרגיש בתור הנציג הראשון במשחק העכביש? טוב. מה אתה חושב שיהיה בתחרות? צריך לפתוח עם תחרות. אני. ומי ינצח? תודה רבה. איזה קרב צמוד! יאללה! ניצחון ראשון לקבוצת הסקלנים! 1-0 לקבוצת הסקלנים! בשלב זה השבטים נורא צמודים, אך התחרות עוד ארוכה. אתה צריך למנוע מלאכים מהר, הם לא רוצים שיחזרו לפה. כנראה שהכל סבבה קובעת את הכל. עוד כוס אחת, עוד כוס אחת. הכוס הזאת היא קובעת את הכל, מהר. וואט! קבוצת הסקלנים ניצחה במשימה! איתי, אתה חושב שאתם תנצחו במשימה? כן. איך כל המשחק בעצם? אחלה בינתיים. אתם תנצחו בסוף? נראה לי שכן, אבל אם נעשה טעות, כל הזמן עושים טעות,